שלום לכם! בסרטון הזה אני הולכת לדבר על תחושה של ניתוק שמתפתחת אחרי חוויה לא נעימה מסמים. אז אם זה קרה לכם, או שאתם מכירים מישהו שזה קרה לו, חשוב שתצפו בסרטון. אז פתיח ונתחיל. אז כמו שאמרתי, בסרטון הזה אני הולכת לדבר על תחושה של ניתוק שיכולה להתפתח אחרי חוויה לא נעימה מסמים. זה יכול להיות בשימוש הראשון שלכם, וגם יכול להיות שיצא לכם לעשן לפני, ופתאום, בלי סיבה הגיונית, קיבלתם סאטלה רעה, שהרגשתם בה פחד מאוד גדול, ותחושה כאילו אתם עומדים למות, ושהכל יוצא משליטה, וזהו. נגמרו לכם החיים. אז קודם כל, אם אני עושה על זה סרטון, אתם יכולים להבין שזה לא משהו שקרה רק לכם. ויש אנשים שחוו את זה לפניכם. אז אפשר לנשום לרווחה? לא השתגעתם. בואו נדבר רגע על קנאביס, וויד, גראס, בכלל סמים. מה שהם עושים, הם משפיעים לנו על מערכת העצבים וסוג של מטשטשים את המודע שלנו, ונותנים לתת המודע שלנו להוביל. ואז אנחנו מרגישים את התחושות והמחשבות שיש לנו באותו זמן בעוצמה גדולה יותר. אם אנחנו בתחושה רגועה, אנחנו נהיה יותר רגועים. אם אנחנו בתחושה שמחה, אנחנו נהיה יותר שמחים. אם אנחנו בתחושה של עצבות, אז אנחנו נהיה יותר עצובים. ואם אנחנו בתקופה של לחץ, אז אנחנו נרגיש את הלחץ בעוצמות גדולות יותר, שיכניסו אותנו להתקף חרדה. אנחנו לא מצפים להרגיש את התחושות האלה מסם, וברגע שאנחנו מתחילים להרגיש את זה, ואנחנו לא יודעים מה זה, אז הלחץ ישר מוכפל, בגלל שסמים זה משהו שאסור מבחינת החוק ובתפיסה החברתית, וזה נחשב למשהו מסוכן. ולכן, אם נרגיש תסמינים של חרדה, כמו דופק מואץ, קושי בנשימה, סחרחורות, רעידות ותסמינים נוספים, אז גם יעלה בנו ישר החשש שהסם פגע במוח או בגוף שלנו באופן פיזי ויצר נזק בלתי הפיך. אז בדרך כלל עולות חששות, כמו האם זה היה חומר טבעי או מעורבב עם משהו כימי, וכל מיני תהיות לגבי החומר שלקחנו, ופחד שפגענו בעצמנו ושאנחנו עכשיו נשתגע וישלחו אותנו לבית משוגעים, כי תמיד יש את הסיפור הזה על מישהו שלקח סמים והשתגע ועכשיו הוא במחלקה סגורה. אז אנחנו פוחדים שעשינו את זה לעצמנו, וזה מה שיקרה לנו גם. אז זה מוסיף על הלחץ והחרדה, שגם ככה אנחנו מרגישים, וגורם לזה עוד יותר להתעצם. וגם יכול להיות שאין את המחשבות האלה, ועדיין יש בלבול ולחץ, בגלל שלראשונה אתם חווים את התחושות האלה מסם. אז חשוב קודם כל לדעת שזו חרדה. זו סאטלה רעה, וכמעט כל מי שמעשן חווה לפחות פעם אחת תחושה כזו מעישון. רק שכנראה הוא לא חווה אותה בעוצמות האלה, או שהוא יותר מופנם והשאיר את זה בפנים ונתן לסאטלה לרדת, או שהוא זיהה שזה חרדה ושזה יעבור ברגע שההשפעה של הקנאביס תרד, והוא פשוט נתן לזה לעבור. ההבדל הוא שההתקף חרדה הזה, במקרה שלכם, יצא משליטה. חוויתם משהו שלא ציפיתם לו, והוא השאיר אתכם בטראומה גם אחרי האירוע. כלומר, הגוף והמוח נשארים בשוק ובסטרס מזה, אפילו שההשפעה של הקנאביס כבר ירדה. אז יש כאלה שיחסו את זה לצריכה של הסם, והם ימשיכו עם הפחד שכנראה הם פגעו במוח שלהם ועשו לעצמם נזק בלתי הפיך. וזה כי הם לא יצליחו להסביר לעצמם למה זה קרה. ואז המחשבות האלה מתדלקות עוד פחדים ולחצים, וברגע שיש לחץ גבוה וממושך, אז זה יכול להביא לתוצאה שנקראת דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. תחושות של ניתוק מהמציאות וניתוק מעצמי. והתחושות האלה הן תופעות לוואי של חרדה מאוד גבוהה. זה מנגנון הגנה של הגוף שהוא מפעיל אותו במצבי לחץ וחרדה מאוד גבוהים. לעומת זאת, יש אנשים שיחסו את החרדה לסאטלה עצמה, וביום למחרת ירגישו יותר טוב, כי ההשפעה של הקנאביס ירדה. ואז מה שיכול לקרות זה שכאשר יהיו להם תסמינים של לחץ, שכנראה הם חוו במהלך הסאטלה הרעה, אז יתפתחו להם התקפי חרדה.
כי המוח זוכר את מה שהיה והוא ישר מקשר. ואז זה יכול לצאת משליטה, כי פתאום זה קורה לי כשאני לא תחת השפעה של סם, וזה יכול לחזק את הפחד שכנראה קרה לי משהו במוח כתוצאה מהצריכה של הסם. ואז עם הלחץ והפחד הממושך, זה יגרום לאותן תופעות של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ואז כשמגיעות התופעות של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אנחנו כבר בטוחים שאנחנו משתגעים ואיבדנו את השפיות לגמרי, ועשינו לעצמנו נזק במוח, ועכשיו נצטרך לחיות עם התחושות האלה כל החיים, ואף אחד לא יצליח לשכנע אותנו אחרת. אז כמו שאמרתי בהתחלה, אם אני עושה על זה סרטון, כנראה שאתם לא הראשונים שחווים את זה. ולמען האמת, אני חוויתי את אותו דבר. עישנתי, קיבלתי חרדה, לא הבנתי שזו חרדה, ואז התחילו לי התקפי חרדה שהביאו אותי לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. וגם אני הבחנתי את עצמי לבד באינטרנט, ורק ככה הבנתי מה יש לי. וגם אני ראיתי את כל הנבואות המלחיצות האלה שאין לזה טיפול. אבל אני לא רציתי לחיות עם זה, והייתי חדורת מטרה לצאת מזה. והלכתי לכל טיפול אפשרי, ועשיתי הכל כדי לצאת מהמצב הזה. גם של הדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה, וגם לצאת מהדיכאון שהייתי בו, ולהתמודד עם החרדה. ולפני אותה חרדה שהייתה לי מהג'וינט, לא היו לי מעולם חרדות. וכן יצא לי לעשן כמה פעמים, ובחיים לא קרה לי דבר כזה. ולא הייתי מוכנה לוותר על החיים שלי, ועל כל מה שהיה לי לפני האירוע הזה. והיום, לא רק שאני כבר לא מרגישה את התחושות האלה של הניתוק. היום אני אפילו מחוץ לדיכאון והחרדה. ואפילו כשאני מנסה להיזכר בתחושות של הניתוק שהיו לי, אני לא מצליחה להרגיש את זה. גם כשאני ממש מתאמצת, אני זוכרת את התחושות רק מהתיאורים שלי. אבל אני לא מרגישה אותן. אז המסר שלי אליכם הוא שאם התחילו לכם התחושות האלה כתוצאה מסמים, אז תדעו שאתם לא היחידים. וגם תדעו שאפשר להיפטר מזה ולחזור לשגרה. זה לא אומר שיש לכם איזה נזק מוחי חס וחלילה. והיום אני עוזרת לאנשים לצאת מהמצב הזה של הדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה ולהתמודד עם חרדות. אז חוץ ממני, יש עוד אנשים שחוו את זה והצליחו לצאת מזה. וזה אומר שאתם יכולים גם. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם אולי להפיק קצת מהלחץ שלכם ונתן לכם תקווה שאתם יכולים לצאת מהמצב הזה. אני מזמינה אתכם ללחוץ להירשם כמנוי לערוץ שלי כדי להמשיך לקבל עדכונים על סרטונים שאני מעלה. ואם אהבתם את הסרטון, אז תעשו לייק. וניפגש בסרטון הבא. ביי!